אני מיד אציג את שני הדוברים המרכזיים שלנו, אבל לפני כן אני אתן אולי איזושהי חצי הקדמה על הכותרת של מה שבחרנו לדון בו היום. בעקרונית הכותרת שנתנו לה זה מעין השוואה כזאת, מעין איזושהי ניגודיות בין הסכמי אוסלו לבין הסיכור של הסכמי אברהם, ההסכמים האחרונים עם האמירויות. ואני חושב שבקביעת הכותרת, ותקנו אותי אולי סאבר ואוקי אם אני טועה, הייתה כוונה להציב איזושהי ניגודיות כזאת, אולי בשל התמיכה המאוד בולטת, המסורתית של התקשורת המרכזית, בתהליכי שלום בפלסטינים, אל אולי, והדוברים גם אחרי זה יגידו את הצד שלהם, איזושהי שמחה מעולה בהסתייגויות או מאוססת, כלפי הסכמי הנורמליזציה של בנימין נתניהו עם המדינות האחרות ועם האמירויות. זה כמובן לא שחור ולבן, והעיתונות גם השתנתה הרבה מאוד ב-28 שנים שחלפו מאז הסכמי אוסלו. אז בקצרה, ממש בחצי דקה, נגיד שבהסכמי אוסלו כן הייתה איזושהי תמיכה נלהבת, אני מסתמך על איזה שמאמרים ומחקר שערך חוקר תקשורת בשם סגי אלבז, שהוא אמר שהייתה איזושהי תמיכה פרו-שלטונית כזאת, שהדהדה את המסרים של האליטות, שזה האליטה הצבאית, הכלכלית, וכמובן של הפוליטיקאים. הוא אומר במאמרים שלו שהסיבה לכך היא בעיקר, שא' לא היה מרחק גדול בין האליטה הזאת לאליטה העיתונאית, הם חלקו פחות או אותם תפיסות עולם, שלא נרחיב על זה, אבל מדובר חתירה לשלום, תוך תפיסה דומה של סוגיות הליבה שדיבר עליהם קודם שאול אריאלי, ומצד השני יש את ההסכמים שראינו עכשיו, שגם כך יש איזשהו מנעד שאנחנו כבר מכירים, ודיברנו עליו הרבה מאוד בסמסטר האחרון, בשנה האחרונה שהייתה לנו, היו לנו את המפגשים הללו, של איזשהו מנעד כזה בתקשורת, נכון? דיברנו על ישראל היום, שקצת בחרו להדהד חלק מהמסרים של נתניהו, על כך שההסכמים האלו היסטוריים ו... ומאוד חשובים, ושיש אולי נוסחה חדשה של שלום כתמורת שלום, וידיעות אחרונות שהם איפשהו באמצע, אולי סיכור מאוזן, אולי התלהבות מההסכמים, במקביל לאיזשהם הסתייגויות, סביב עסקאות אפלות, סביב ביטול של הסיפוח מימין ומהשמאל של הפלסטינים, וכדומה, ומעריב נגיד, והארץ שתמיד היו טיפה ליותר ביקורתיים. אז עכשיו אני רוצה להציג את שני הדוברים שלנו, שיספרו לנו קצת גם את תפיסת עולמם בנושא, על האופן שבו הם תופסים את זה. שניהם עיתונאים מאוד מנוסים, הרבה מאוד שנים עסקו גם בסכסוך הישראלי-פלסטיני, וגם באופן רחב יותר בעיתונות בישראל. אז בעצם מי שהצטרפו אלינו כאן זו ענת סרגוסטי, נעים מאוד, עיתונאית, פרשנית, יוצרת דוקומנטרית, פעילה חברתית, ממייסדיה של חדשות ערוץ 2, כיום קשת 12, ואחריה ידבר גם אלי וקד, עיתונאי ותיק, מסקר כבר למעלה מ-25 שנים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כיום הוא המנהל של i24 News בשפה הערבית, ואנחנו נתחיל עם איזושהי שאלה שנפנה אל ענת, ניתן לכל אחד מכם משהו כמו 10 דקות ככה לתת קצת את הרקע האישי שלו, וקצת איך הוא רואה את הדברים הללו, ואחרי זה נתקדם לעוד איזו שאלה 2, ואז נפתח את זה לכם, רבע שעה האחרונה, 20 דקות אחרונות, לשאלות, תוכלו לכתוב את זה בצ'אט, ואני אקריא, או שכל אחד מהם יבחרו לענות מהצד שלהם. אז ראשית, אני אפנה אליי חנת, א', ברוכה הבאה, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אז גם ספרי לי קצת על עצמך ועל הזווית האישית שלך, לצד את רואה את העיתונות הזאת ואת העיתונות שאנחנו עוסקים בה, עיתונות שנוגעת ספציפית לסכסוך הפלסטין-ישראלי, וגם במובן רחב יותר, על אופן שאת רואה, כפי ששחקנו אתמול, עיתונות הומניסטית, ואם תוכלו לחבר את זה לאחר מכן גם לסיכור תהליכי השלום,
נשמח. הבמה שלך. תודה עזרי, ונורא כיף להיות פה. אני רואה פה מלא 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 אנשים ונשים שאני מכירה ושמחה לראות, וזה כיף גדול. כאילו גם חברות שלי מנשים עושות שלום אני רואה שיש פה, ועוד כל מיני, וכבוד הוא לי להיות גם בפורום הזה בכלל, וגם לצידו של עלי וואקד, שאני מכירה אותו הרבה שנים ומעריכה את העבודה העיתונאית שלו. לשאלתך, יש המון תשובות לדבר הזה. אמרת שכשהסכמי אוסלו נחתמו, אז בערך בתקופה הזאת קם חדשות ערוץ 2, זאת אומרת קם הערוץ המסחרי הראשון בישראל בעצם, וזכיתי להיות בין המייסד של החדשות, ודרכי לתהילה הטלוויזיונית הייתה להיות כתבת בעזה. עכשיו, אני אגיד את זה בכמה היבטים, כאילו למה זה חשוב, לא בגלל הסיפור האישי שלי ולא בגלל שאני רוצה להתהדר במשהו או משהו כזה, אלא משום שזה מציג איזושהי תפיסת עולם. זאת אומרת, הערוץ אחד, הערוץ הממלכתי, רשות השידור, המנוחה וכולי וכולי, הייתה לו איזו תפיסה עיתונאית מסוימת מאוד, והערוץ המסחרי בא להציג איזה משהו שער למשוך צופים. אני נוטה לחשוב, וגם חשבתי את זה בזמן אמיתי, שהסיבה שבחרו בי, לא בי ענת סרגוסטי, אלא באישה, למלא את התפקיד הזה שכתבת בעזה, הייתה כדי להציג איזושהי אלטרנטיבה. זאת אומרת, כי לשלוח אישה לאזורי סכסוך, זה לא היה משהו מקובל בתפיסה העיתונאית של אז. זה היה, ואני חוויתי את זה, וכבר כשבאתי לחדשות 12 כבר הייתי עיתונאית עם ניסיון, אני חוויתי את זה לאורך כל שנות העבודה העיתונאית שלי. זאת אומרת, אישה במלחמות, אישה במקומות של סכסוך אלים, סכסוך לאומי, לא מתאים. אז דווקא העובדה שמינו אותי להיות כתבת בעזה, הציגה איזשהו ניסיון לייצר תפיסה אחרת. עכשיו, בעוד רמה זה מעניין, מכיוון שבעצם חדשות 2 אז החליטו להשקיע במשאב הרבה מאוד כסף בשביל לסקר את מה שקורה ברצועת עזה. הרבה מאוד כסף, אני אומרת, לא בגלל שאני מתהדרת באיזה רמת משכורת גבוהה שקיבלתי, אלא מכיוון שהם החליטו שאדם במשרה מלאה, ואדם זה כולל גם צוות צילום, שווה להשקיע במשרה מלאה להביא סיפורים מעזה. לצד זה היה עוד אדם במשרה מלאה שהיה מביא סיפורים מהגדה המערבית, ולצד זה היה עוד אדם שהסתכל על כל התמונה מלמעלה, והוא היה הפרשן לענייני סכסוך, לענייני הפלסטינים, לענייני ערבים, תכף נדבר על זה גם. זאת אומרת, בעצם השקיעו פה משאבים בשביל להביא את הקולות מהרצועה ומהגדה, הקולות של הפלסטינים, אל הציבור הישראלי. ואני הבאתי כל יום כתבה. כל יום הייתי נוסעת, קמה בבוקר, שמת הילד שלי בגן, ונוסעת לעזה, וחוזרת בערב ולשאר למערכת לערוך את הכתבה, וכל יום הייתה משודרת כתבה בחדשות 2 מעזה. והחדשות אז, בניגוד למה שהיום, שזה נמרח כמו מסטיק על שעה ו-40 דקות, המהדורת חדשות החצי שעה בסך הכל. אז בתוך חצי שעה הזאת היה חשוב שכל יום יבוא סיפור מעזה. אז זה דבר אחד שחשוב להסתכל עליו ולהבין אותו מבחינת השקעת המשאבים. עכשיו, הדבר הנוסף ששווה להסתכל עליו בין אז להיום, זה נקודת המבט. זאת אומרת, היה קשר בלתי אמצעי שלי, מכיוון שהייתי שם כל יום, נוצר קשר בלתי אמצעי עם התושבים של עזה, בנוסף לעובדה שהתושבים בעזה דיברו עברית אז, כי החשיפה שלהם לישראל הייתה מאוד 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 גבוהה, גם ברמת התעסוקה, גם ברמת הביקורים ההדדיים, הגבולות היו פתוחים, זה קשה לדמיין היום, אבל זה הכל היה פתוח מאוד. אז העברית שלהם הייתה טובה, אז הם גם היו צופים בשידורים וגם היו מגיבים לשידורים, אבל נוצר איזשהו קשר בלתי אמצעי, ואני ראיתי תפקידי, או איכשהו כשחשבתי מה בעצם אני עושה שם, זה להביא את ה... אמרתי על זה אתמול עם עזרי, להביא את ה...
או להציג פנים ושמות וסיפורים אנושיים למסה הזאת שקוראים לה הפלסטינים בעזה. עכשיו, זה היה אז, כל זה נעלם. זה נעלם ממיליון סיבות, כלומר, אין עיתונאים ישראלים לא יכולים להיכנס לעזה, גם אני לא מתקשה לראות שהם מעניין אותם להיכנס לעזה, ובעצם מה שקרה זה שאנחנו מסתכלים על על הפלסטינים גם בעזה וגם בגדה המערבית כאלה, איזה מין גוש הומוגני, חסר פנים, חסר שמות, שבעיקר קיומו, עצם קיומו זה איום. ככה אנחנו רואים אותם. עכשיו, ככל שאנחנו מספרים את הסיפורים, וכשדיברת איתי אתמול, התחילו לצוף לי כל מיני סיפורים שמענישים באלף, עושים אנושיות לסיפורים מעזה, זה לא בשביל לרדד את ההיבט הפוליטי של מה שקורה בעזה, בכלל לא. גם לספר את הסיפור הפוליטי של לקיחת העברת השלטון מהצבא הישראלי לאזרחי שם בעזה וכולי, אבל גם כדי להראות שאנשים שם, יש שם אנשים, סליחה שאני אומרת את המובן מאליו, נורמליים שרוצים לקום בבוקר, לשלוח את הילדים לבית ספר, ללכת לעבודה ולחזור הביתה ובשלום ולנהל חיים. אז זה מה שאני ניסיתי, כלומר ראיתי את תפקידי או חלק מהשליחות העיתונאית שלי לעשות את הדבר הזה גם. עכשיו אני עושה fast forward להיום, ואני קודם כל אגיד שהטכנולוגיה השתנתה לחלוטין, והטכנולוגיה מאוד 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 משנה את כל כללי המשחק האלה. זאת אומרת, אם בעבר הייתי צריכה לנסוע לעזה עם צוות צילום בבוקר ולסיים שם את העבודה שלי בצהריים ולרוץ למערכת ולשבת עם העורך ומה שנקרא להביא את הקלטות לחדר העריכה ולבנות את הכתבה, כל זה היום איננו. זאת אומרת, היום אתה יכול לשפוך את החומרים דרך הענן וזה יורד במקום אחד ואתה נמצא במקום אחר, וכל הדבר הזה השתנה לגמרי. אז טכנולוגיה מאוד משפיעה גם על התוכן, היא לא רק טכנולוגיה משפרת, היא גם טכנולוגיה מרדדת הרבה פעמים, ולכן הרבה פעמים אנחנו רואים כל מיני שידורים חיים מכל מיני מקומות. אז כשאני עושה fast forward למה שנקרא היום הסכמי אברהם, אני רגע רוצה לחזור לפתיח שאמרת על הסכמי אוסלו שקיבלו תמיכה, לא קיבלו תמיכה מכל העיתונאים, אבל לא ניכנס לזה. הסכמי אוסלו נולדו במה שנקרא בדיפלומטיה second track. זאת אומרת, והסכמי אברהם הם תוצאה של מדיניות רשמית. יש לזה הבדל, כי כשאתה עושה second track זה משהו כמעט חתרני. וזה נולד במפגשים ארוכים באוסלו, בנורווגיה, חשאי מאוד, עם אנשים שלא נשאו בעצם בתפקיד רשמי כלשהו, וישבו עם אנשים שלא בדיוק נשאו בתפקיד רשמי כלשהו בצד הפלסטיני, ובישלו יחד איזשהו תבשיל, ואז הציגו אותו בעצם להנהגה, וההנהגה אימצה אותו. בעוד שהסכמי אברהם, אז הסכמי אוסלו כאילו צמחו מלמטה. והסכמי אברהם באים אלינו טופ דאון, באים אלינו מלמעלה, זאת אומרת, זה טראמפ ונתניהו, ולא יודעת מי שם, המנהיג של האמירטים, ישבו ותפרו איזושהי חליפה, והציגו לנו אותה באיזשהו אופן שעכשיו השאלה איך הציגו אותו. עכשיו, מה שקורה היום, העיתונות לא כמעט לא מפרקת לנו את ההסכמים האלה, בעוד שהעיתונות אז כן פרקה את הסכמי אוסלו לפרטים והסבירה לנו מה יש שם בהסכמי אוסלו, והלכה לדבר עם אנשים עצמם. פה לא, פה אנחנו קיבלנו איזושהי חבילה, ורוב התקשורת, אני חייבת להגיד, התקשורת המרכזית, אני לא מדברת על תקשורת השוליים או התקשורת האלטרנטיבית או תקשורת העצמאית, רוב התקשורת מהדהדת את אותו דף מסרים שהנה יש לנו פריצת דרך ושלום עולמי עוד דקה דופק בדלת, ויש פה משהו מאוד מאוד ייחודי ומאוד משמח. עכשיו, אני חלילה לא אומרת שום דבר נגד הסכמי שלום, אני לגמרי בעד הסכמי שלום, שלא יהיה טעו בעניין הזה, אבל האם יכול להיות, אחד, שהסכמי השלום האלה הם בעצם איזושהי חבילה שמסתירה מאחוריה הסכמים שהם חלק ממרוץ חימוש אזורי? ועיתונות חשפה את זה, בעיקר נחום ברנע שחשף את העובדה שישראל הסכימה או נאלצה להסכים חלק מחבילת ההסכמים האלה, גם שהעליונות האווירית שלה
לא תישמר, ואפשר יהיה למכור את המטוסים המשוכללים או המתקדמים בעולם, F-35, גם לאמירטים. האם זה העניין? האם אנחנו בכלל יודעים מה צורת החיים שם של האמירטים? כי מי שמסקר היום מבחינת התקשורת את ההסכמים האלה, זה טיפה בשוליים הכתבים המדיניים שהיו שם פעם אחת וזהו, וגם כן נדמה לי שהם היו רק ב, לא זוכרת אם זה היה בדוחה או בזה, כאילו באחת בקטר, או סליחה שאני לא מבדילה, ומי שמסקר עבורנו את זה הם כתבי התיירות באיזה סוג של עיתונות שיווקית בעצם. זה לא עיתונות חוקרת, זה לא עיתונות עצמאית, אני מניחה שאו חברות תיירות, או חברות מטוסים, או אחד מהגופים האלה המסחריים, לקחו את הכתבים, נתנו להם איזשהו צ'ופר כזה לכמה ימים באמירויות, בואו תעשו חיים ותחזרו הביתה לספר לכולם שכולם יסעו לשם. אין לנו מושג, לא על המבנה החברתי שם, לא על המבנה הדמוגרפי, לא על רמת ההשכלה, לא על רמת ההכנסה, לא על זכויות אדם, לא על זכויות פוליטיות שיש לאנשים שם, לא לכולם יש אזרחות, לא כולם יכולים להשתתף בתהליכי קבלת החלטות, כל מיני דברים כאלה, סחר בנשים, כל מיני דברים נורא חמודים שאנחנו לא יודעים עליהם, כי לא מספרים לנו, רק מספרים לנו על הלייפסטייל וכמה מגניב לי, שתחשך בבריכה בלי קורונה, או כל מיני, וללכת לשמוע הופעה של עומר אדם בלי מסכות. זה לא עיתונות, עיתונות זה לא. אז כשאתה מחשווה בין הסכמי אברהם לבין הסכמי אוסלו, אז לפחות בעניין הזה אני יכולה להעיד שבהסכמי אוסלו הייתה עיתונות, היה ניסיון לפרק את הדבר הזה, היה ניסיון לדבר עם האנשים גם שרקמו את הרקמה הזאת, אבל גם אנשים שהיו הסאבג'קט, כלומר אובייקטים של הרקמה הזאת שנתפרה, החליפה הזאת שנתפרה בשני הצדדים, בעד ונגד, ואני מודה שאני כעיתונאית שלא, אף מעולם לא הייתה עיתונאית אולפנים, כמו שהיום נהוג, אלא תמיד הייתי עיתונאית שטח, אז יכולתי לחוש ממש בידיים את הסנטימנט הפלסטיני, לפחות בעזה, במשך כמה שנים, ולהביא את זה אל הצופים הישראלים באופן הכי, נגיד, אותנטי שיכולתי לעשות. וזה בעיניי משהו שפשוט לא קיים היום. גם היום, אני מסיימת, אני מבינה שנגמר זמני, גם היום אנחנו לא שומעים שום דבר לפלסטינים. אם אז היו שלושה כתבים שעסקו בנושאים הפלסטינים, היום יש בקושי אחד שהגישה שלו לשטחים הפלסטינים היא אפס, וגם הדרישה של המערכת ממנו לספר את הסיפורים האלה היא בשוליים ממש ממש נמוכים. אין לנו מושג מה קורה בשטחים, לא בעזה ולא בגדה המערבית, אלא אם כן אנחנו עושים איזשהם חפירות ומחפשים בכל מיני אתרים, בכל מיני בתקשורת המרכזית שאנחנו משלמים עבורה, בין אם באמצעות פרסומות, בין אם באמצעות מיסים, שום דבר. תודה רבה, נת, בתשובה שלך כבר גם העלית עוד כל מיני סוגיות שנוגעות גם לטכנולוגיה וגם לשינויים שהעיתונות עצמה עברה. אלי, אתה גם הרבה מאוד שנים, 25 שנים לפחות בעולם העיתונות. ספר לי כיצד אתה רואה את הפערים וההבדלים האלה לאורך השנים, וגם קצת השני סנט שלך על ההבדלים בין הסיקורים של פעם לסיקורים של עכשיו בהקשר של עיתונות שלום. טוב, שלום לכולם, שלום ענת. אני רוצה להתחיל מהסוף של ענת, היא יחסה הרבה לטכנולוגיה ולאופן שבו הטכנולוגיה השפיע על הסיקור של ההסכמים. אני חושב שזה לא הטכנולוגיה, בהפך, הטכנולוגיה הייתה אמורה לעזור היום לחבר הרבה יותר. אם ענת הייתה צריכה לקטט רגליים ולסוע מתל אביב לעזה, אז היום היא יכלה להיות בעזה מבלי הצורך לסוע. כנראה היינו יכולים להיות באמירויות או בבחריין או במרוקו מבלי שנצטרך לסוע. היום יש את הזום שאנחנו משתמשים בו עכשיו, יש את כל אמצעי הטכנולוגיה, ועדיין יש הרבה פחות עניין מהסיבה הפשוטה שהנושא פחות קשור אלינו ביום יום. כשהיה אוסלו הגיע אחרי אינטיפאדה שמאוד שחקה את שתי החברות, היא קשורה לכל אחד ואחד מאיתנו, חלק מאוד גדול מהישראלים נהגו
לעבוד עם פלסטינים, פלסטינים עבדו כאן בארץ, אנשים נהגו לצאת לעשות קניות בעזה ובגדה, ובבת אחת כל הדבר הזה נעלם, בגלל האינטיפאדה, אוסלו הפיח רוח חדשה, בגלל שזה היה השכן שליד, בגלל שזה היה החבר שהכרת והפסקת הפסקת לפגוש בגלל אוסלו. האמירויות, בחריין, עם כל הכבוד, לא היה דם, לא היה היסטוריה, לא היה מחלוקת לא דתית ולא טריטוריאלית בין ישראל לבין המדינות האלה, לכן יש פחות, לכן יש פחות עניין. העוגן השני לפי דעתי שהביא לכך שהעניין בהסכמים האלה היה הרבה פחות משמעותי ממה שהיה בתקופת אוסלו, זה בנימין, זה בנימין נתניהו. קשה להגיד את זה, אבל כן, בתקשורת היו כאלה שלא רצו לזקוף את ההסכמים האלה לזכותו של בנימין נתניהו. להערכתי, אם היה מנהיג אחר שהיה מביא את ההסכמים האלה, היינו הרבה יותר רואים את ההסכמים האלה, היינו הרבה יותר רואים כתבים. אני רק רוצה להזכיר שבשבוע הראשון של ההסכם עם האמירות עם בחריין, אז יצאו צוותים של כל כלי התקשורת הגדולים, הביאו סיפורים, ובגדול בזה נגמר הסיפור. אולי אחר כך, עוד שבוע, שבועיים, מישהו ניסה להביא שר משם, שר כזה או אחר, שר חוץ או שר אחר, אבל בזה נגמר כל העניין הזה של הסכם השלום בין שני הצדדים. מה שקרה באוסלו עם הפלסטינים, הייתה באמת תחרות אדירה של כלי תקשורת לנסוע לאוסלו, להיות הראשונים להיות הראשונים לראיין ערפאת. היה אנשים התרוצצו בעזה כדי לתפוס את סליחה על הביטוי, רב המרצחים הקודם, שהיום הוא חלק מכוח השלום. אז הקונטקסט הפוליטי במובן הזה שפלסטינים הם לא במפרץ, הפלסטינים הם לא 4 שעות טיסה באמצעות פליי אמירייט, אלא הם נמצאים כאן והם היו חלק מהיום יום שלנו, השפיע על האופן שבו אנחנו סיכרנו את הסכמי אוסלו. היכולת תוך חצי שעה להיות מירושלים ברמאללה או שעה מתל אביב לעזה, גם הייתה טריגר של לרצות ולהביא את הסיפורים. היום זה נראה פחות הסכם מדיני, פחות הסכם שמשנה את היום יום של הישראלי הממוצע, זה טוב לאליטות. מי ביקר שם? ביקרו שם בעיקר אנשי, אני לא מדבר על עשרות אלפי תיירים שהיו שם, ביקרו שם בעיקר אנשי עסקים גדולים ושרים. ענת דיברה על הטופ דאון, אני לא חושב שאוסלו היה מלמטה למעלה, אבל בוודאות הסכמי אברהם היו מלמעלה למטה. זה אליטות, זה בעיקר אליטות עסקיות, זה אפילו לא אליטות תרבותיות ופוליטיות, שאז התחילו לרקום באמת פרויקטים משותפים בתחום האומנות, בתחום העשייה החברתית בכלל. פה יש באמת, שכבה אחת שמפיקה תועלת מההסכמים האלה, וזו השכבה הכלכלית המאוד גבוהה. ראינו את הבנקאים הבכירים שלנו היו שם, ראינו את מנכלי החברות הכי נחשבות שהיו שם. אז למעשה הדינמיקה צמצמה את העניין לאליטה מסוימת שחושבת איך עכשיו להגדיל את מאזן הרווח שלה בספרי החברה הבורסאית באותו רבעון או באותה שנה. העמך לא הושפע מזה. לעומת זאת באוסלו, מבחינת הערבים, היכולת ללכת להיות בבתי קפה ברמאללה ובשכם ולחזור לבקר את השכנים, זה לא היה דבר פשוט. גם היכולת של הישראלים לחזור למגע, זה היה מאוד חסר. דרך אגב, אני נגיד בחודשים האחרונים כן מזהה חזרה של ישראלים יהודים לגדה המערבית, ליישובים, בעיקר כדי לעשות קניות ולתקן את הרכב, אבל זה משהו שקורה. בהסכמי אברהם, גם בגלל המרחק הגיאוגרפי, יש לו שני דברים. הוא פחות מחבר, אנשים לא יכולים ללכת כל שני ושלישי למדינה במפרץ, גם אין כאן קונטקסט של לעשות דברים, איזה דברים משותפים אפשר לעשות עם האמירויות, איזה דברים משותפים אפשר לעשות כדי לשקם את היחסים בין הישראלים לבין האמירויות, כי לא היה שום דבר לשקם, לא היה משהו שחרב כדי לשקם אותו. לעומת זה שמול הפלסטינים היה באמת רצון
לפצות על העשרות שנים של של עוינות, של דמים, של של מלחמה, והתקשורת היא הרי נמצאת במרחב הזה, גם מבחינת התקשורת. אנחנו ראינו למה אין היום כתב לענייני האמירויות, ולמה אין כתב לענייני המפרט, ולמה אין כתב לענייני מרוקו, למרות שלדעתי כלכלית אפשר לעשות את זה. היום אתה יכולת לגייס גם משם כתבים זרים ואחרים. יש הרבה פחות עניין, כי אנשים מבינים, זה הסכם עם נפח אחר, עם השלכות אחרות, שלא משנה את היום יום של הציבור במדינת ישראל, לעומת הסכמי אוסלו שכן שינו את היום יום של אזרחי המדינה. ושוב, אני חוזר גם לעניין, קשה להתנתק מזה, אבל כן, העובדה שהסכמי אברהם נתפסו בעיקר כהסכמים של בנימין נתניהו, השפיעו על הסיקור, ולדעתי אנחנו נראה הרבה יותר התייחסות להסכמים האלה ולפוטנציאל של ההסכמים האלה, אם וכאשר יהיה שינוי אחרי מערכת הבחירות הקרובות, שינוי שאני לא כל כך רואה אותו, אבל עדיין אין התלהבות, וההתלהבות היא קשורה לכמה דברים, סובייקטיביים ואובייקטיביים. אובייקטיביים, שזה לא משנה את החיים ברמת המקרו של אזרחי מדינת ישראל, וסובייקטיבית, שיש ניסיון לנחס פוליטית את ההסכמים האלה, וכאילו התקשורת משחקת אותה עכשיו אומות מאוחדות ונייטרלית, ולא רוצה להיות חלק ממסע התעמולה של בנימין נתניהו. אז אני רוצה רק לסכם ולהגיד שדווקא הטכנולוגיה יכלה היום הרבה יותר לעזור להביא את הצד השני, יכלה הרבה יותר לשקף תהליכים שקורים בצד השני. אין לנו שום עניין לדעת היום מה קורה באמירויות, כי אם מתעמקים במה שקורה באמירויות, האמירויות זה 7 או 8 אמירויות, שיש קצת מתיחויות ביניהם. כשהיה אוסלו, אנחנו ניסינו לנתח מחנות פוליטיים בצד הפלסטיני, מי תומך ומי נגד, מי עם מי, ומי לא בעד ההסכמים האלה. למה אנחנו עושים את זה בכל מה שקשור למפרץ? הרי בחריין זו מדינה שבה 30% ומשהו סונים, שולטים במשהו כמו יותר מ-60% שיעים, שהרוב המוחץ של השיעים הוא נגד ההסכמים בכלל, חלק גדול מהסונים גם כן מתנגד להסכמים, לא היה שום ניסיון, כמו שאמרה ענת, לפרק את הצד השני, כי שוב פעם, לא מעניין אותנו, יש הסכם, לא מעניין אותנו, גם אם הבחריינים מחר יחזרו ויגידו, אנחנו לא מכירים או חוזרים בנו מההסכמים האלה, לפי דעתי אני אמשיך ללכת למערכת שלי, כל אחד ימשיך לחזור לעבודה שלו, ולא תהיה איזה ישיבה ביטחונית דרמטית לדון בהשלכות של זה שבחריין החליטה להפסיק את הסכם השלום. לעומת זאת, כשהפלסטינים הודיעו שהם מפסיקים את התאום הביטחוני, אז כן היו ישיבות קבינט, והיו ישיבות מטכ"ל בצה"ל ובשב"כ, כדי לדון בהשלכות של ההחלטה הזו של הפלסטינים להפסיק את התאום הביטחוני עם מדינת ישראל. הקרבה הגיאוגרפית, ההיסטוריה, רוויית הדמים בין שני הצדדים, וברקע בנימין נתניהו, אלה שלושת המרכיבים לפי דעתי שעושים את ההבדל בין איך התייחסנו לאוסלו לבין איך שאנחנו מתייחסים היום להסכמי אברהם. תודה רבה, אלי.